שאלה 5. רכב מסוים צורך ליטר דלק לכל 13 קילומטר של נסיעה. מחיר ליטר דלק הוא 6.5 שקלים. 5 חברים נסעו ביחד ברכב בדרך שאורכה 80 קילומטר, וחילקו ביניהם שווה בשווה את הוצאות הדלק. כמה שקלים שילם כל נוסע עבור נסיעה? אני אפתור את זה במהירות, ואז אני אסביר. 80 לחלק ל-13 כפול המחיר, ואז לחלק ל-5 חברים, זה הסכום. אני יודע ש-13 ו-6.5 מתחלקים זה 2, כי 6.5 נכנס פעמיים ב-13, 80 לחלק ל-2 זה 40, 40 לחלק ל-5 זה 8. בסדר? עכשיו בואו נסביר מה עומד מאחורי זה. רכב צורך ליטר אחד על כל 13 קילומטר, כלומר 13 קילומטר ליטר אחד, 26 קילומטר, 2 ליטר. כל פעם שמוסיפים 13 קילומטר, אנחנו מוסיפים ליטר אחד. אם אנחנו רוצים לדעת כמה ליטרים צרך הרכב במהלך כל הנסיעה, אז פשוט לוקחים את הדרך, 80, ומחלקים ב-13. העניין הוא לא לנסות לחשב כמה זה, בסדר? 80 לחלק ל-13, זה אומר כמה ליטר הרכב צורך. ואז כופלים ב-6.5, שזה המחיר, כן? אם יצא לנו דוגמה 10 ליטר, זה נותן לנו את מספר הליטרים, נכפיל במחיר. ואז זה נותן סך הכל ההוצאה של הנסיעה. והיא מתחלקת בשווה בין 5 חברים. אז פה, כמו שהסברתי קודם, 6.5 נכנס פעמיים ב-13, צמצמנו, זה 2, 80 לחלק ל-2, זה 40, ו-40 לחלק ל-5, זה 8. חשוב בשאלה הזו לא לנסות לצמצומים או כל מיני חישובים בדרך, אלא לכתוב את כל התרגיל, ואז לצמצם אותו.